וואו, איזו רוח מטורפת יש היום בחוץ. בהחלט לא יום להוציא את המטריה לטיול. זהו, מספיק. את חוזרת לארון. מי צריך את הדבר הזה רוח? מה זה בכלל רוח? רגע, אולי רעות ממוזיאון המדע בירושלים תדע מה אפשר לעשות ביום כזה מלא רוחות. שלום, מה שלומך רעות? בסדר גמור, מה שלומך בן? נהדר, אני רואה שיש היום הרבה מצב רוח. אתה צריך קצת לעבוד על זה, בן. אני יודע. לא נורא, אבל בינתיים אולי את יכולה לספר לי מה בעצם, מה זאת רוח? אז קודם כל, משב של רוח, כשאנחנו מדברים עליו, זה בעצם תנועה של אוויר. וזה משהו שקיים בכל העולם, אנחנו מקבלים את זה גם בהרבה עונות שונות, הרבה פעמים בתחזית אומרים לנו רוח מזרחית, או רוח דרומית, או רוח מערבית. ואז אני יודע לאיזה כיוון לעמוד באותו יום. ואז אתה יודע איך לא לשבור את המטריה בעצם. בדיוק, בערך. האמת שאני רציתי להביא לך היום לאולפן קצת משחקים שקשורים ברוח. יש, אני מת המשחקים. אז הדבר הראשון שאנחנו צריכים בשביל להתחיל לשחק זה בעצם פן רגיל שיש בבית. וואו. כן. נהדר. אז קודם כל אנחנו יכולים לראות שהוא מייבש לך את השיער נהדר. אבל כדי שנוכל לשחק איתו, כן. אנחנו צריכים גם כדור פינג פונג. אנחנו משחקים עם הפן? אנחנו משחקים עם הפן ועם הרוח שהוא בעצם יוצר. וואו. מה עושים? אז בוא נעשה את הדבר הבא. אני בעצם מפעילה את הפן, ומעליו אני אשים את הכדור. אוקיי. בוא נראה מה קורה לכדור. היי, מדליק. וואו. והשאלה שאני רוצה לשאול אותך, אופ, כמעט ברח לנו. נכון, אבל לא, אני יש לי אינסטינקטים של פנתר. נהדר, עזרת לי מאוד. תודה. והשאלה שאני רוצה לשאול אותך זה, למה הכדור לא נופל? בגלל... הוא אמור לעוף. הוא אמור לעוף? הוא אמור... אם אני שמה כאן את הכדור על השולחן ואני מפעילה עליו את הפן, הכדור שלי נכון, פשוט נכון, בעצם, אז למה הוא לא נופל מהמקום? אז כדי לענות על השאלה הזאת, יש לנו חוק מדעי מוכר שנקרא חוק ברנולי. אני שוב מסבכת אותך עם השמות. זה מצחיק ברנולי. ברנולי. זה, אוקיי. והחוק הזה אומר דבר מאוד פשוט. כן. ככל שהאוויר נע מהר יותר, הלחץ, אותו לחץ אוויר, נמוך יותר. אוקיי. הכדור שלי נמצא פה כל הזמן. כן. את האוויר הוא מקבל מלמטה. כן. בעצם כאן האוויר נע הכי מהר, ולכן הלחץ הכי נמוך נמצא בתחתית הכדור. הבנתי. שאר האוויר זורם מסביב לכדור. כן. זאת אומרת שמסביב לכדור יש לחץ גבוה יותר. אז הכדור שלי נשאר במקום, בגלל שהלחץ הגבוה יותר מהצדדים, דוחף אותו בעצם להישאר על עמודת האוויר. אתה רוצה לנסות בעצמך? אני אשמח לנסות בעצמך. כדי שתראה שאני לא עובדת עליך בטעות. לא, ברור. למתקדמים, תנסה כזה להזיז אותו מצד לצד. הלו, יולידה. זה, באמת? סליחה, אני מתנצל. ניסיתי. אתה מביא את הרוח מבחוץ סנה. אבל זה עשה לך משהו לשער. זה עשה לי משהו נהדר לשער. אוקיי, טוב, אז זה. אפשר לעשות את זה עם שני כדורים? אני לא בטוחה שזה יעבוד, אבל רגע, יש לי עוד משחקים. טוב, בסדר. ניסיתי. בכל אופן, כן. יש לי משחק נוסף. כן. יש לנו כאן כוסות. כן. ומה שאנחנו הולכים לעשות איתם בעצם זה לבנות מגדל של כוסות. יש. יאללה, בוא נתחיל. אוקיי. רוצה לעשות את המשחק עם הכדור? אפשר לשים את הכדור מתחת לכוסות, ואז אני אערבב את הכוסות ואתה תמצא את הכדור? אבל המשחק שאני הבאתי הרבה יותר כיפי. אוקיי, טוב. אז בואו נשים ככה כוסות, יפה, יש לנו כאן כוס, ונשים כבר את הקומה השנייה, ויש לנו קומה שלישית. רגע, נפתח את הכוס, נהדר, בן, באמת. בסדר. קומה שלישית, ואחרונה. ומה שאני אבקש ממך לעשות זה הדבר הבא, בוא איתי טיפה אחורה, ותנשוף את על הכוסות, הכי חזק שאתה יכול. יפה, כל הכבוד, תן לי כיף. נהדר. בוא נסדר עכשיו את הכוסות רחוק יותר. אוקיי. על השולחן שלנו. אני מקשה עליך. אוקיי, תקשה עליי, נהדר. אני ארגיל בחיים האלה. נהדר. נעמוד אחורה. אוקיי, לא אחורה מדי. לא אחורה מדי. לא נעמיד את העמוד הקורינטי. לנשוף. יש לך קצת דברים ללמוד מהרוח. כן. מה עושים? יש לי כאן בשבילך תותח אוויר. הוא נקרא אר זוקה. אר זוקה. אר זוקה, כמו אוויר, כמו בזוקה. כמו החוק הולי מולי.
ברנולי בשבילך. כן, ברנולי. מה שאתה צריך לעשות זה בעצם למשוך את התותח שלנו אחורה. כן. ומהצד הזה שלו תיתן רוח, אוויר. וואו, מגניב. תנסה עכשיו לראות לכיוון הכוסות. רגע, בוא נכוון לך, יש לך כאן כוונת, שתוכל להתכוון. אני אחזיק את כדור הפינג פונג שלא יפריע לך. אוקיי, רות, אני נכנס. אתה מוכן? זה בול פגיעה, אני התכוונתי להפיל רק אחת. בוא תנסה עכשיו לכוון לנו לאמצע. חזק יותר, בן. אני מוריד אותה, אני מעדיף אחת. אחת, אחת. הוא כבר... אני אגיד לך מה, אני הייתי ג'ובניק. אובה. או, וואו! נהדר. אוקיי, זה אי אפשר לעשות. אוקיי! כבוד, בן. תודה. הנה, רגע. נראה לי שכבר קצת עייפנו אותך, אבל אני חייבת להגיד שלניסיון ראשון אתה צלף נהדר. תודה. וזה מה שאנחנו יכולים לעשות עם רוח. טוב, נהדר, איזה יופי, איזה כיף. וואו, זה היה ממש כיף. טוב, אני ממש מוכן לצאת שוב לרוח שמשתוללת בחוץ. עכשיו אני לא צריך, אתם יודעים, לא תהרס לי התסרוקת, נכון? נקווה. טוב, אז להתראות ותזכרו שהכל בחיים זה מדע. עובדה.